אני לא נוהג לנאום בכיכר העיר, אבל היום החלטתי לבוא. המומחיות שלי היא מדיניות הביטחון הלאומי של ישראל וקבלת החלטות אסטרטגיות בצמתים היסטוריים. ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון, החליט ב-48 להכריז על הקמת מדינת ישראל. בהמשך הכריז שמדינת ישראל בירתה בירושלים. מנחם בגין קיבל את ההחלטה על השלום עם מצרים, שמעניקה לנו יותר מארבעה עשורים של שלום. הוא גם זה ששיגר אותנו, 8 טייסי F-16, להרוס את הכור הגרעיני בעיראק, והעניק לנו שנים ארוכות של שקט מנשק גרעיני. כך היה וכך צריך להיות. מנהיגים וראשי ממשלות נדרשים לקבל החלטות היסטוריות עם השלכות אסטרטגיות מול סיכונים גדולים. ההחלטה על סיפוח חד צדדי של 30% משטחי הגדה המערבית איננה החלטה כזאת. להפך, היא החלטה שמובילה לעתיד לא רצוי ויש בה סיכונים גדולים, ביטחוניים, מדיניים, כלכליים ומעל הכל מוסריים. מנהיג צריך שיהיה לו חזון, חייב שיהיה לו יעד שאליו הוא רוצה להוביל. לפני שיצאנו כולנו הערב בדרכנו לעצרת, הכנסנו לווייז את היעד, כיכר רבין. כל אחד ואחד מאיתנו נסעה או נסע בדרך שונה, אבל הוא ידע לאן הוא רוצה להגיע. היעד בווייז של תוכנית הסיפוח שראש הממשלה מתכוון לבצע מנווט למדינה אחת דו-לאומית. מנגד, היעד שלנו הוא מדינה יהודית, דמוקרטית, בטוחה, לגיטימית ומוסרית. לא רק שהיעד של הסיפוח הוא שגוי, הוא מוביל למחוז אין חפץ. אפילו מפה אין למנווטים, והם טועים בדרך. הממשלה לא מכירה את המפה. הקבינט לא הוצגה לו המפה. גם מערכת הביטחון וצה"ל ממודרים מהמפה וממרכיבי תוכנית הסיפוח. צה"ל, שחייב להעביר לדרג המדיני את המשמעויות הביטחוניות של מהלך הסיפוח ושל המפה, לא יכול לעשות זאת. מפת הסיפוח היחידה שראינו היא המפה הקונספטואלית שהוצגה עם תוכנית טראמפ. יש מי שמבקשים לקשור בין תוכנית טראמפ למהלך הסיפוח. חברים וחברות, תוכנית טראמפ היא תוכנית לשתי מדינות. היא איננה תוכנית לסיפוח חד צדדי. על פי הנשיא האמריקאי עצמו, תוכניתו היא בסיס למשא ומתן, לא למהלך חד צדדי. חברים, בתוכנית טראמפ יש תמיכה וגיבוי חסרות תקדים לתפיסה שמדינת ישראל רואה את הפרמטרים לשלום, ובראשם הנושא הביטחוני שאני מכירו כותו. אבל בעוד שהעקרונות של תוכנית טראמפ משרתים את ישראל, המפה הקונספטואלית שהוצגה בה פועלת לרעת ישראל. במקום לקדם היפרדות ושימור האופק לשתי מדינות, המפה של טראמפ מקדמת ערבוב דמוגרפי מסוכן, הכולל את כל ההתנחלויות המבודדות ואת כל הדרכים המובילות אליהן. זו מפה שמובילה למדינה אחת. אני לא שייך לאלה שמהלכי אימה ומטילי פחד. אני רוצה להזכיר לכם שהועברה השגרירות לירושלים, ושכנינו הפלסטינים איימו בפתיחת שערי הגיהנום באזור ובעולם. ידעתי למה להסביר מסולם בין 0 ל-1, אנחנו בטווח של 0.1. אבל היום אני אומר לכם, סיפוח חד צדדי של 30% מיהודה ושומרון לא יעניק לישראל אף יתרון אסטרטגי, אבל הוא יביא עמו סיכונים ביטחוניים משמעותיים, לחצים מדיניים וכשלי לגיטימציה ומוסר. בתחום הביטחוני,
צה"ל נהנה מחופש פעולה מבצעי מלא בכל יהודה ושומרון. צה"ל נהנה משיתוף פעולה חשוב וחיוני עם צבא ירדן ומתיאום מנגנוני הביטחון הפלסטיני. מהלך סיפוח לא ישפר את מצב הביטחון, הוא ירע אותו, משום שהוא יפגע בירדן, בהסכם השלום עימה, בשיתוף הפעולה הצבאי והביטחוני איתה ובתיאום עם הרשות הפלסטינית. השגנו רמת ביטחון טובה ויציבה בעשור האחרון. הסיפוח עלול להוביל למאומות ולטרור ביהודה ובשומרון. הוא עלול לגרום להתלקחות סבב רביעי בעזה. והוא במיוחד יסיט את צה"ל מהמוכנות הנדרשת לאיומי החזית הצפונית ואיראן. כולנו זוכרים איך הגיע צה"ל לא מוכן ולא מאומן למלחמת לבנון השנייה, בגלל שהיה עסוק בזירה הפלסטינית בשנים 2000-2005. ובתחום המדיני חשוב לדעת כי אין מדינה בעולם, למעט ארצות הברית תחת טראמפ, שתקבל את הסיפוח ותכיר בגבולותיו. ישראל סופגת כבר היום את ניצני הביקורת מצד ידידים וכמובן מצד אויבים, ובעתיד נספוג גינויים בכל פורום אפשרי. אני רוצה שנחשוב 5 חודשים קדימה, לאחר הבחירות בארצות הברית, במקרה של ניצחון דמוקרטי, יש הסתברות גבוהה שהתמיכה בסיפוח תבוטל, וכל המחירים שנשלם עבור הסיפוח יהיו מחירי שווא. שיתוף הפעולה האזורי עם המדינות הערביות הפרגמטיות, שראש הממשלה כל כך מתגאה בו, ייעצר וייסוג לאחור. אבל חברים, מעבר לסיכונים הביטחוניים והמדיניים, אני רוצה לדבר על סיכוני לגיטימציה ומוסר. במאבק מול איראן, ישראל בעמדה מוסרית חזקה. האיראן והעולם תומך בזכותנו להגנה עצמית. לעצירת הגרעין האיראני, העולם מאחורינו. בנושא הפלסטיני, העולם כולו רואה בפתרון שתי המדינות את הפתרון הצודק והמוסרי. סיפוח משמעותי יציב את ישראל בעמדה של מדינה סוררת, העוברת על החוק הבינלאומי, ואשמה בהמשך הסכסוך. דוד בן גוריון אמר, גורל ישראל תלוי בשני דברים, בכוחה ובצדקתה. אסור לנו לשכוח את בצדקתה. בשנים שבהם ישראל התנהלה באסטרטגיה הגנתית שהציעה הצעות נדיבות לשלום, היא זכתה לאהדת העולם. וחיילי צה"ל שלחמו במוטיבציה גבוהה, מקור המוטיבציה היה הסכמה לאומית שאנחנו נלחמים מלחמה צודקת על הבית, על הגבול שאנחנו מאמינים בו. במלחמה הלא צודקת שיכולה להגיע לאחר מהלך סיפוח יזום ורחב, אנו עלולים למצוא את לוחמי צה"ל בדילמות קשות על צדקת הדרך. אבל אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. גם עם כל הסיכונים שתיארתי, הביטחוניים והכלכליים, היו זניחים, מהלך הסיפוח הרחב הוא מהלך אנטי-ציוני. הוא ימנע אפשרות להיפרד מהפלסטינים ולשמור על מדינת ישראל כמדינה יהודית, דמוקרטית, בטוחה ומוסרית. אז לא נגיד רק מה לא, נגיד גם מה כן. לאן ללכת מכאן? אני קורא כאן הערב לארבעה מנהיגים לעצור את מהלך הסיפוח הרחב ולהוביל מהלך אחר. כל אחד מהם יכול לעצור את הסיפוח. לכל אחד מהם יש וטו על התהליך. הנשיא טראמפ, תוכנית השלום שלך התקבלה בברכה בישראל. משולבים בה פרמטרים חשובים להסכם עתידי ובראשם הביטחון. סיפוח חד צדדי הוא מכת מוות לתוכנית שלך ולסיכוי שלך להשיג את מה שנכשלו בו כל קודמיך, שלום היסטורי בין ישראל לפלסטיני. שר הביטחון וראש הממשלה החלופי גנץ, באחריותך להתכונן לבלימת האיראנים המתקדמים בתוכניתם הגרעינית, באחריותך לנהל את המערכה שבין המלחמות בצפון ולעצור את פרויקט הטילים המתקדמים של חיזבאללה. הסיפוח והשלכותיו יסיטו אותנו מבעיות הביטחון האמיתיות של ישראל.
בני, האמריקאים מחכים למוצא פיך. הם מבקשים קונצנזוס בהנהגה הישראלית. בידך לשמור בווייז שלנו את היעד הנכון, מדינה יהודית, דמוקרטית, בטוחה ומוסרית, ואת זה אתם כבר מכירים. השלישי, יושב ראש הרשות, יושב ראש אש"ף וראש הפת"ח, מוחמד עבאס. גם אתה, שלצערנו היית שותף לדחיות של כל הצעות השלום, של קלינטון, של בוש ושל קרי, אתה יכול לעצור את הסיפוח. טלפון אחד לוושינגטון, ובו נכונות להיכנס למסע ומתן, ייתן לממשל טראמפ את הסיבה לעצור את התהליך. אתה תבוא עם תוכנית השלום הערבי, אנחנו נבוא עם העמדות שלנו, ונעשה מסע ומתן לשלום. ואחרון, ראש הממשלה, אתה שהצבת במשך עשור, אתה שהצבת במשך עשור את הנושא האיראני בראש סתר הביטחון הלאומי, בעיצומו של משבר כלכלי שלא היה כמותו מאז מלחמת יום כיפור, וכשאיראן זוחלת לגרעין, אתה מוביל מהלך מיותר לחלוטין שלא יתרום דבר לביטחון ישראל ורק יציב אותה בעמדה נחותה בקהילה הבינלאומית. מעולם מועצת הביטחון בניו יורק ועד בית הדין הבינלאומי בהאג, ממדינות ערב המתונות שבקידום הקשרים איתם התגאית ועד היהודים בעולם שרובם מתנגדים לסיפוח וחוששים ממנו. הסיפוח, ראש הממשלה, הוא לא המורשת שאתה רוצה שתירשם על שמך. מוקדם מהצפוי תהיה בסבירות לא נמוכה. עימות, יהיה לנו עימות עם המפלגה הדמוקרטית, עם היהדות ארצות הברית. תהיה הידרדרות ביטחונית ביותר מזירה אחת, פגיעה בהסכם השלום, ולבסוף מדינה אחת דו-לאומית. מר נתניהו, חזור בבקשה להתמקד במה שאתה אוהב, במה שנכון, בתוכנית סיכול הגרעין ובפעילותו המאיימת של הציר השיעי מסוריה ומלבנון. מר נתניהו, תתמקד בשיקום כלכלת ישראל מהנזק שנגרם לה במשבר הקורונה. ראוי שתקפיא את המהלך ותקדם תנאים לתהליך הסכמי, להיפרדות לשתי מדינות, לסיום שליטה בעם אחר, גם אם התהליך ממושך וקשה. לסיום, גבירותיי ורבותיי, חשוב שממשלת ישראל תביא מהלך שתואם את תוכנית המאה של טראמפ, אבל לא את תוכנית הסיפוח של ראש הממשלה. עליה להוביל חזרה למסע ומתן. אנחנו נגיע לשולחן הדיונים עם הקונצנזוס הרחב ביותר בישראל, על גושי ההתיישבות, על גבול ביטחון ולא על סיפוח בבקעת הירדן. אך כל זאת, חברים, בהסכם, בהסכם עתידי, ולא במהלך סיפוח הזוי, בעיתוי אומלל, שתרומתו לביטחון הלאומי שלילית ומחיריו גבוהים. גם אם ייקשה למסע ומתן פעם נוספת, העולם ידע שהמצפן והווייז שלנו הוא מדינה יהודית, מדינה דמוקרטית, מדינה בטוחה ומוסרית. רק אז תהיה לנו לגיטימציה לעצב את גבולותינו במו ידינו. זאת הציונות במיטבה, כאז כן עתה. תודה רבה.